41 עד 15,060, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? פינדרוס. רגע, רגע. שישה, שישה. מי נמנע? בסדר, בסדר. אין נמנעים. נפל. 15,061 עד 15,080, מי בעד? בעד. חמישה. בעד. שישה. מי נמנע? אין נמנעים. נפל. 15,081 עד 15,100, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? נגד. שישה. מי נמנע? אני מעבירה לנמנעת. נפל. 15,101 עד 15,120, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? נגד. שישה. מי נמנע? אין נמנעים. נפל. 15,121 עד 15,140, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? עמית הלוי לא הצביע. שישה. מי נמנע? אין נמנעים. נפל. ופעם שנייה שאומרים דברים לא נכונים על הצבעות של חברי הקואליציה. 15,141 עד 15,160, מי בעד? בעד. מי נגד? נגד. שישה. מי נמנע? אין נמנעים. נפל. 15,161 עד 15,180, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? נגד. שישה. מי נמנע? אין נמנעים. נפל. 15,181 עד 15,200, מי בעד? בעד. חמישה. מי נגד? עמית הלוי הצביע גם בעד וגם נגד. נפל. אין נמנעים. נפל. 15,201 עד 15,200. אנחנו ראינו את הצבעתו, הוא פה והוא דואג להצבעתו. אתה לא ראית. אתה לא ראית. עמית התכוונת להצביע בעד או נגד? אז אני מבקשת לחזור להצבעה. 15,201 עד 15,200. נא לא להצביע. אני קבעתי את תוצאות ההצבעה לפי מה שאמרתי. ואתם יכולים. 15,201 עד 15,220. מי בעד? אתה לא יכול, אתה צריך לחזור להצבעה. לא, מי נגד? הוא הצביע בעד. הוא הצביע גם בעד וגם נגד. אתה קבעת את שמי בעד. אז נפל. תודה רבה. עם 15,221 עד 15,220. רגע, תחזור להצבעה. מנהל הוועדה אומר שהוא ראה מה הייתה התוצאה. אתה יכול לחזור על התוצאה של ההצבעה? רגע, שנייה, לא רק שראינו וראיתי, שאלתי שאלת הבהרה. אני מבהיר. אבל, אוקיי, תחליטו אם אתם רוצים לחזור להצבעה. לא, לא, אנחנו לא נחזור להצבעה. אני לא אמרתי לחזור, אמרתי להחלטתכם. אז תגידו מה היו התוצאות. אני מבהיר. זה לא יכול לעבוד ככה. רוטמן, זה לא... אבל אתם מבינים את הכל כי אתם צועקים. הוא לא מבהיר. מנהל הוועדה אמור לדבר ואתם צועקים, אבל אתה לא שימו לב לעצמך. אולי תיקח מראה, תהיו בשקט, תהיו בשקט, אתה לא נמצא בגן ואנחנו לא יודעים שלך. תנהג בצורה לא סבירה, אתה מפריע למנהל הוועדה לדבר. אתה מפריע להתנהלות השוטפת פה. אני מבקש את היועץ המשפטי. אין בעיה שיגיד מנהל הוועדה, אבל הוא צועק עלייך ואת אומרת לא. אני מבהיר פעם נוספת, מה זה מעליך?
נגד. על כל הצוות. חבר'ה, אתם... תודה. אני מבהיר פעם נוספת שהצבעתי נגד. בבקשה שוב מה קרה פה. הנה, אני מבהיר פעם נוספת. לא, אל תבהיר בבקשה שום דבר, מנהל הוועדה עכשיו מדבר. אני אחזור על התוצאה של ההצבעה האחרונה. מה שטוב שאתה רגוע. וואו. ההצבעה האחרונה היו 5 בעד, 6 נגד. זה לא נכון. היו נמנעים. עמית הלב יצביע בעד. אני... תקשיבו, זה... אני ראיתי אותו מצביע, רגע, רגע. אני אגיד לך גם יותר מזה. לא, לא שאני אדבר, אני יכול לדבר. שרן, אני יכול לדבר. שרן, בואי נחפש את ההקלטה של ערוץ הכנסת. את ההקלטה של ערוץ הכנסת. לזימי, תפסיקי להטיל דופי במנהל הוועדה. די. תקשיב טוב. די לפגוע באיש. אני רוצה לסיים. תפסיקי. לא. לכם, לסרבנים. שבי נעמה. אתם הסרבנים. אתם. חודש טוב. שבי נעמה. במנהל הוועדה. אלמוג אינני זקוק לעזרה וגם לא מנהל הוועדה. תודה רבה. זה כואב לי. אלמוג אינני זקוק לעזרה וגם לא מנהל הוועדה. תודה, מנהל הוועדה. קיצונית הזאת. פריבילגים שפלים, תתבייש. איפה? פינדרוס. פינדרוס, בוא שנייה. פינדרוס, בוא שנייה, בבקשה. תודה רבה, בבקשה. את שפלה קצת יותר. אלמוג תודה. אלמוג תודה. בטח. גול נפש. אלמוג תודה. נכון, אתם. איבדתם את זה. את אכן איבדת את זה. טוב, אני רק אשלים. בגלל שעלתה כאן שאלה, שאלתי את חבר הכנסת הלוי שאלת הבהרה. שאלתי אותו מה הייתה הצבעתו. אני ראיתי שהוא הצביע נגד. בוא נראה מערוץ הכנסת. הכי קל. זה שהוא הצביע נגד זה עיניי ראו. אני שאלתי אותו שאלת הבהרה, והוא אכן אישר שהוא הצביע נגד. כל הלב. והתוצאה, אני חוזר עליה, של ההצבעה הקודמת הייתה 5 בעד, 6 נגד, לא היו נמנעים. וגם אם היה הצבעה... לא, מה הטענה שלה היה שהצביע גם בעד וגם נגד. זה הייתה הטענה. וזה לא היה נכון, והוא הצביע נגד. אז הוא שאל אותו, מה הצבעת כשהיא אמרה את זה? אני רק אומר, אני ממשיך בהצבעה. חסר לנו נציג שהוצאת החוצה. אז הוא יכול לחזור, חבר הכנסת ולדימיר בליאק יכול לחזור. אני... פינדרוס אינני זקוק לעזרה. פינדרוס אינני זקוק לעזרה. חבר הכנסת פינדרוס אינני זקוק לעזרה. תודה. שהוצאת אותי זה בושה וחרפה. תודה רבה. נכון. אתה גם דורס את תקנון הכנסת וגם זורק את חברי האופוזיציה החוצה. סרבנים. לא מתבייש. תתבייש לך. אתה עושה צחוק. ועל מה? על משהו שיש לנו קייס לשאול. מה קרה? שואלים, הייתה הצבעה. נראה לנו שתוצאה אחרת. אני ממשיכה להקריא בבקשה. 15,241 עד 15,260. מי בעד? אני רק מבקשת שהייעוץ המשפטי ידאג שהמצלמות של הוועדה, מי נגד? הקואליציה, כי לא יכול להיות. מי נגד? 7. ותאמינו לנו שאנחנו לא סתם. נמנע אחד. נפל. כבר לא מעט פעמים הבאנו הקלטות, אנחנו שמים לב לדברים. חברת הכנסת שרן השכל מדברת על זמן ההצבעה ומפריעה לחברי הכנסת לשמוע. חברת הכנסת שרן השכל, את מפריעה בהצבעה, תודה. 15,261, 15,280. מי בעד? בעד. 5. מי 6. נגד? 7. מי נמנע? נמנע 1. נפל. 15,281, 15,300. מי בעד? בעד. רגע, תשאירו שנייה אחת. יפתח. 5. מי נגד? אנחנו 6. אנחנו בעד. מי נמנע? אנחנו 6. אבל הצביעו 5. מי נמנע? לא, מה? נפל. לא, כמו הבירור שהיה עם עמית הלוי, יהיה פה בירור לאופוזיציה. לא תהיה פה האכיפה ברעננית הזאת. תמשיכו להגיד לאכיפה אנשי המקצוע. תרימו למעלה, גם אני מסתכלת. גם אני מסתכלת. לא, הצבעה... נעמה, את מפריעה ליועצים המשפטיים להקריא את המספר. כן. כן, הוא הצביע. ניצן. בבקשה. 15,301, 15,320. מי בעד? בעד. 1, 2, 3, 3. מי נגד? אני בעד, יעל. 4 בעד, 7 נגד. אין נמנעים. נפל. 15,321, 15,340. סליחה, רבותיי. אתם מפריעים לנו לשמוע, די, נו. מנהלי הסיעות, מנהלי הסיעות, סליחה. מנהלי הסיעות וחברי הכנסת. מנהלי הסיעות וחברי הכנסת לא מנהלים שיחות בזמן ההצבעה. סופי הסמים מפריעים לנו לשמוע. חבר הכנסת אלמוג כהן, אינני זקוק לעזרה. אני לא שומע.